טוב חברים, זה שיר עם מוסר השכל. שאלה ששאל אותי הארנב. אוקיי? שימו לב. פעם הלכתי ברחוב החצב, היה יום נאה, היה יום חבלז, רק בשמיים הייתה עננה, וציפור חמודה צפצפה לי שירה. לפתע מולי הופיע ארנב, אמר הוא רעב, אמר הוא צמא, הוצאתי לו סנדוויץ', אמר לי תודה, ואז שאל שאלה. החיים כך אומרים, עוברים ממהר, החיים כך אומרים, לא מתינים לאף אחד, ואם אתה חי הרי בסוף אתה מת, והשמש תשוב ותזרח. החיים כך אומרים, הם חומר יקר, הזמן אוזל כמו החול בשעון, וכל יום שעובר אתה מתקרב למותך, אז מה לעשות בן אדם? אז מה לעשות בן אדם? חשבתי וחשבתי מה להגיד, הארנב הזה חמוד, הארנב הזה מגניב, אמרתי טוב נגיד ולא נגיד נגיד, אז אמרתי וישבתי לו כך. אז אני אומר, תעשה רק טוב, אני אומר, תתרחק מהרע, אני אומר, תחזור בתשובה, ככה תענה על שאלתך. היה יום נאה, היה יום חבלז, פגשתי ארנב ששאל שאלה, וככה עניתי לו תשובה. אז אני אומר, תעשה רק טוב, אז אני אומר, תתרחק מהרע, אני אומר, תחזור בתשובה, וכך תענה על שאלתך. הארנב אז הסמיק והתחיל לגמגם, לא ידע מה לעשות, לא מדע מה לדבר. אמרתי לו, זה בסדר, אתה יכול להמשיך, רק אל תכחיש, רק אל תכחיש, רק אל תכחיש, רק אל תכחיש, שאתה ארנב ולא עכביש. או יא, זה הסיפור עם מוסר השכל על הארנב ששאל את הצב מה קורה דרך אגב. או יא.